עכשיו נראה איך מורידים אפליקציה חדשה, כמה משחקים יש פה. הנה, אני על אפליקציות, ניכנס. עכשיו הנה פה, משחק. נפתח, הנה תראו כמה משחקים. מוצאים פה. הנה פה, הנה בואו נגיד נפתח פה. הנה, בואו נתקין את זה. נראה. עכשיו הוא מתקין. הנה פתח, בואו נראה. הנה, ויש פה עולה איזה משחק. רק מהטלוויזיה, בלי שום דבר שמחובר. הנה. הופה. אוקיי.